מה שמביא את הגאולה היא המלחמה. אבל מה אנחנו רואים? שאנחנו הולכים בדיוק בכיוון ההפוך. במקום מלחמה, יש שלום עכשיו. יש ניסיון למנוע מלחמה בכל מחיר. רוצים לצאת לקרב כדי לחזור חיים. זה לא הסיבה שיוצאים לקרב. יוצאים לקרב כדי להרוג את האויב. ואם אנחנו נחייב את צהל לחזור להיות צבא התקפי, צבא של פעולות תגמול, צבא של נקמה, צבא שאכפת מכל יהודי, קודם כל גוי אחר, אז באמת נחזור למצב שנוכל להביא את הגאולה הסופית בדרך היחידה שאפשר להביא אותה, בדרך המלחמה, מלחמה עכשיו.